עכשיו בערב, בלילה, שאני שומע רדיו קול חי, אני גם מצייר בכישרון של יוטיובר אחד. טוב שנזכרים בזמן לעשות לי כתבה במגזין. תודה לאהרון מרדיו קול חי. שמעתי, אני שומע רדיו קול חי, תשדיר חוזר, והיה איתי חיבור עם אהרון. הוא אמר עליי שאני לא טוען למערכת הגלובלית בה אנחנו חיים, ולכן עשו עליי כתבה יעני במגזין, כפי שנאמר מפיו או מחשבתו הטלפתית עד אליי. ואני, מה לי ולכתבות, אני שמח בחלקי ואימא שברכושי. ואני הכי שמח מאפס לכלום. ולא מכלום לאפס. שמח לשתף ממני יוסי אלף.